ערב טוב, אנחנו נתחיל. הערב, כמו כל ערב, יש לנו שני חלקים. הערב הזה זה הערב השני בסדרה בנושאי סביבה. שמי רן פייטלסון, אני ראש בית הספר המתקדם ללימודי סביבה, שנפתח באוניברסיטה, אשר יש לו תוכניות בשלושה מארבעת הקמפוסים של האוניברסיטה, ברחובות, בגבעת רם ובהר הצופים. והנושא היום יהיה כמה ירוקים שווה סביבה ירוקה, והמרצה, ראיתם כולכם אותו מן הסתם בערבים הקודמים, זה פרופסור אלי פיינרמן, שהוא גם יושב ראש הרשות ל... נוער וחברה באוניברסיטה. אבל אנחנו מתחילים כבכל ערב בקטעים המוזיקליים, והפעם ינגנו לנו החלילן אילן דור והפסנתרן אוריאן שוקרון, ובבקשה. והם יפתחו בוואלס להגנת הצומח של נעמי שמר, ואחר כך ינגנו אנדנדטה של מוצרט. אז בבקשה. Thank you.
תודה רבה לאילן ואוריאן, ואני שמח להזמין את פרופסור אלי פיינרמן. איך זה? רובכם רואים את אלי פיינרמן עומד פה במקום הזה ועושה את ההזמנות ואת ההנחיה ברוב הערבים. בתוקף תפקידו כראש הרשות לקהילה ונוער, הוא גם יושב ראש מרכז המעבדות למדעים על שם בלמונטה, בין יתר תפקידיו. אני לא יודע כמה מכם מכירים את הרקע המדעי של אלי. אז אלי פיינרמן, בנוסף לתפקידיו כאן, הוא גם הוא פרופסור במחלקה לכלכלה חקלאית ומנהל בפקולטה לחקלאות, שזאת המחלקה שבה עושים למעשה את התחום של כלכלה סביבתית וכלכלת משאבי טבע באוניברסיטה העברית, ויום אחד אולי המחלקה אכן תעדכן את שמה כדי לשקף את מה שהיא עושה. ואלי הוא גם ראש המחלקה בהזדמנות זאת, ובעל הקתדרה למלונאות על שם יקותיאל פדרמן. הוא סיים בהצלחה בהצטיינות את תוארי הבוגר והמוסמך בכלכלה חקלאית, יש לו דוקטורט מאוניברסיטה העברית, את הפוסט הוא עשה בקליפורניה, באוניברסיטת קליפורניה. אלי חוקר נושאים של משאבי מים, מדיניות חקלאית סביבתית משולבת, קבלת החלטות בתנאי אי ודאות, וכשיש אינפורמציה לא סימטרית, כשלא כל השחקנים שווים, פרסם עשרות מאמרים, פרקים, זכה לפרס מילקן על הצטיינות נמשכת בהוראה, כן כמרצה אורח באיווה סטייט, בווירג'יניה טק, באוניברסיטת וכנינגן בהולנד, באוניברסיטת פורטו בפורטוגל. בנוסף לכך, אלי כיהן בעבר כדיקן הפקולטה לחקלאות, כחבר בוועד המנהל של האוניברסיטה, כיושב ראש וחבר בוועדות אקדמיות רבות, הן ברמה הפקולטטית, הן ברמה האוניברסיטאית. פעילותיו של אלי לא מסתיימות בתחומי האוניברסיטה. אלי היה יושב ראש ועדת פיינרמן לעניין מחירי המים לחקלאות במשרד ראש הממשלה, אחד הנושאים השנויים במחלוקת ביותר בתחום המים והמסובכים. אלי שימש כנציג ציבור במועצת רשות המים במשך 7 שנים, היה חבר בוועדות שונות של המל"ג ובוועדות של משרד החקלאות, ולכן לכבוד לנו, ואנחנו שמחים שאלי נדב לתת את ההרצאה על כמה ירוקים שווה סביבה ירוקה. בבקשה אלי. תודה ערן, הרבה יותר נחמד להנחות, לא? שימו לב איך זה מתנדנד, אופס. לא מתנדנד, אוקיי. אני אדבר על, אני אתחיל באיזשהו מסגרת סכמטית כללית, ואחרי זה אדבר על האתגר הגלובלי ברמה הכלל עולמית, על כישלונות, הצלחות, ואתייחס לגישה הפסימית ולגישה, לתשובה הפסימית, ולתשובה האופטימית לשאלת מיליון הדולר, האם הסביבה שלנו היא ברת קיימה בטווח הארוך. אחרי זה אני אדבר על הגישה הכלכלית לניהול משאבי טבע וסביבה, זה בתחום ההתמחות שלי, ואני אקנח במספר דוגמאות בתקווה שיוותר לנו זמן. עכשיו מכיוון שהשיקופיות רבות, אז אני אגש ישר לעניין ברשותכם. הסביבה הטבעית שבתוכה אנחנו חיים כוללת את משאבי הטבע שנוהגים לחלק אותם, רואים בסדר שם? כן. שנוהגים לחלק אותם לאטמוספירה, מים וקרקע. כמובן שיש משאבי טבע שנמצאים מתחת לפני המים כמו דגה, צמחי ים, צמחי מים, מחצבים שאנחנו קוראים מן הים, ברום בים המלח ובורון בים המלח וגז טבעי בחופי הים התיכון. ישנם משאבי טבע שנמצאים מתחת לפני הקרקע, גז, פחם, נפט טבעי, דלקים פוסיליים,
מתכות למיניהם, וישנם משאבי טבע שנמצאים מעל פני הקרקע, כמו לדוגמה יערות ובעלי חיים. משאב טבע נוסף שהיחס אליו, המודעות אל החשיבות שלו, החשיבות אליו הולכת וגוברת, נקרא מגוון ביולוגי, ותחת הכותרת הזאת מסתתרים עשרות מיליונים של מינים של אורגניזמים חיים, שמגולמת בתוכם אינפורמציה גנטית אדירה, שמאפשרת לנו לפתח תרופות חדשות, מאפשרת לנו לפתח צמחים חדשים שעמידים לכל מיני עקות של חום ושל מחלות, מאפשרת לנו לעשות הנדסה גנטית וכך הלאה. זה משאב טבע חשוב ביותר. כעת חלק ממשאבי הטבע משמשים כגורמי ייצור בתהליכי ייצור של מוצרים ושירותים. אולי הדוגמה הקלאסית היא מים וקרקע ואנרגיית שמש שמשמשים אותנו בייצור החקלאי. כלכלנים לכן נוהגים לכנות את משאבי הטבע האלה בשם גורמי ייצור ראשוניים, בניגוד למכונות כמו טרקטורים לדוגמה, שהם כבר לא ראשוניים, הם הון פיזי. ומשאבי הטבע משמשים אותנו גם לצריכה ישירה, אנחנו צורכים אותם באופן ישיר. נסתכל על מים בכנרת, אנחנו שותים אותם, הם משמשים לצריכה ישירה, הם משמשים גורם ייצור כאשר אנחנו משתמשים בהם בהשקיה, הם משמשים אותנו לצריכה ישירה כאשר אנחנו שוחים בכנרת ובאים לנפוש בה. יערות, כאשר קורטים אותם, אנחנו משתמשים בעץ כחומרי גלם, בבנייה, בנגריות, ובפיקניקים אנחנו נהנים מהיערות כמוצר תצרוכת. עכשיו, בתהליכי הייצור של המוצרים והשירותים נוצרת פסולת, שבסופו של דבר מוצאת את דרכה אל הסביבה, לפחות חלק ממנה. ואם הכמות של הפסולת שאנחנו מייצרים ופולטים אל הסביבה גדולה יותר מהיכולת של הסביבה להכיל אותה ואולי לנטרל חלק ממנה, אז הלך עלינו בטווח הארוך. הסביבה לא תהיה בת קיימה ונשאיר חורבן לדורות הבאים. כמובן שיש טכנולוגיות להתעסק עם העניינים האלה. דבר ראשון, זה הפחתה במקור. חשוב לנו לנסות ולהפחית את כמות הפסולת שאנחנו פולטים לסביבה ככל האפשר, ארובות גבוהות, מסננים שפכים תעשייתיים ועוד כל מיני טכנולוגיות מהסוג הזה, אני אדבר על זה בהמשך. חלק מהפסולת אנחנו ממחזרים ומשתמשים בשימוש חוזר, חלק מהפסולת אנחנו שורפים, מפיקים מזה אנרגיה, מאקלים על ידי חיידקים, לדוגמה בשפדן, שפחי גוש דן, היכן שמתארים מי ביוב להשקיה חקלאית, חיידקים שם עושים את רוב עבודת הניקוי, ואת מה שנשאר, אנחנו מטמינים, אז זה נשמע נהדר, אבל קודם כל מטמנות זה פתרון לא מי יודע מה, כי קודם כל אין לנו מספיק קרקע בשביל לפזר מטמנות בכל הארץ, או בכל מדינה, בית ממטמנות נפלטים גזים לאטמוספירה ונפלטים תשטיפים רעילים אל הקרקע. אל מטמנות צריך להוביל, יש מסעיות על הכביש, הן פולטות CO2, הן עושות לנו פקקים וכך הלאה. לכן מטמנות זה פתרון טוב אבל רחוק מלהיות אידיאלי. ובארץ, אגב, כ-80% מהפסולת מוטמנת, באיחוד האירופי חצי מזה מוטמן, כלומר, באיחוד האירופי ממחזרים הרבה יותר, באיחוד האירופי ממחזרים כ-40%, ובארץ ממחזרים רק כ-15-20% מהפסולת, כאשר היעד שלנו למחזר 50% מהפסולת עד שנת 2020, שהולכת ומתקרבת. למה אנחנו מזהמים את הסביבה? מכיוון שאנחנו יוצרים פסולת בתהליכי הייצור והתצרוכת שלנו. הרשימה היא מאוד, מאוד ארוכה, כן? חלקיקים וגזים רעילים לאוויר. אנחנו חלק ממי שבא הנה ברכב פלט CO2, תשטיפים חקלאיים, תשטיפים ממפעלי תעשייה, מתחנות דלק שמזהמים את הקרקע ואת המים, אפילו הסביבה לפעמים פוגעת בעצמה, הרי געש, סופות ודברים מהסוג הזה, וכמובן יש פסולת מוצקה שאנחנו מייצרים במשקי הבית, יש גזם חקלאי, יש פסולת בניין. עכשיו, כיצד ניתן להשפיע על ההתנהגות הסביבתית שלנו כבני אדם? אז ישנן שתי גישות, שתי תשובות. הגישה
ראשונה היא גישת החינוך. אנחנו מתנהגים באופן לא מספיק אתי אל הסביבה. נורמות ההתנהגות הסביבתיות שלנו הן לקויות, ולכן אנחנו צריכים לחנך ולהסביר. זה בסדר גמור, זה חשוב, רק שחינוך לוקח הרבה זמן. להפנים נורמות, לשנות נורמות של התנהגות לוקח הרבה זמן. בעיות הסביבה הן הרבה יותר אקוטיות, ולכן לא ניתן לבנות רק על חינוך. בארץ תמיד מדברים על צמחי הבר, לא לקטוף את צמחי הבר, זה הצליח. זה הצליח מאוד, אבל זה כלל זה יוצא מן הכלל שמעיד על הכלל, לצערי. הגישה של הכלכלנים היא להשפיע על ההתנהגות האנושית דרך תמריצים כלכליים, מדיניות של מקלות וגזרים ועקיפה של התמריצים הכלכליים. אנשים מגיבים לתמריצים כלכליים, ולכן אנחנו צריכים להשתמש בהם. זה עובד מהר, זה מוכח, ואני אדבר על הנושא הזה בהמשך. אני רק אתן כרגע שתי דוגמאות זריזות. למשל, כל אחד מאיתנו זורק לפח האשפה כמה שקיות של זבל במהלך השבוע. אנחנו משלמים לעירייה ארנונה קבועה לחודש, בלי שום קשר לכמות הזבל שאנחנו משליחים לפח. ואם היו מחייבים אותנו תמורת כל שקית אשפה שאנחנו משליחים אל הפח, אם היו מחייבים אותנו לשלם תמורת כל שקית, אז אני מניח שהיינו משליחים הרבה פחות זבל, היינו יותר משתדלים למחזר, אם היו לנו אמצעים לכך, היינו קונים אריזות, היינו קונים מוצרים עם אריזות יותר קטנות, כי אנחנו לא רוצים לשלם תמורת האריזות כשאנחנו זורקים אותם לפח. ואז היצרנים היו גם משווקים לנו את המוצרים באריזות יותר קטנות, כי הביקוש למוצרים עם אריזות גדולות היה יורד. עכשיו, איך אני יודע, למה אני מניח שזה עובד? כי זה עובד באלפים רבים של קהילות וערים ברחבי העולם. זה נקרא pay as you throw, משלמים פר שקית זבל שמשליחים, וזה עובד נפלא במקומות האלה. ההשפעה של זה בדיוק תמריץ כלכלי שעובד. תמריץ כלכלי שני, לדוגמה, מתחום התעשייה, שפולטת נניח מזהמים, תשטיפים מזוהמים אל מקורות המים, שמזהמים את מי התהום. אם אנחנו נחייב אותה לשלם תמורת בגין הזיהום שהיא פולטת, זה נקרא עיקרון המזהם המשלם, אז היא תשקיע בטכנולוגיות שמפחיתות זיהום, יהיה כדאי לה פשוט. אם המפעל התעשייתי מעוניין בהשאת הרווח שלו, לא יהיה כדאי לו לשלם כנסות. זה דברים שעובדים בכל העולם, יש סט שלם של אמצעים כלכליים מהסוג הזה, אני ארחיב על זה קצת בהמשך. שאלה אחת מתחום האתיקה בזריזות, איך אנחנו מתייחסים לשאר, דיברנו קודם על המגוון הביולוגי, אז חוץ מאיתנו יש עוד כל מיני בעלי חיים שחיים בסביבה שלנו, והשאלה, כשאנחנו מדברים על מדיניות סביבתית, האם אנחנו גם נותנים להם את המשקל הראוי? אז יש שני פסוקים שמצאתי. הראשון זה, ויענכהו בגן עדן לעובדה ולשומרה. כלומר, מפה אני מסיק שאנחנו מצווים לשמור על הסביבה ועל כל בעלי החיים שמאכלסים אותה, כמובן גם על הצומח בנוסף לנו. מצד שני, בראשית א' כתוב, ויאמר להם אלוקים פרו ורבו ומלאו את הארץ וכבשוה ורדו בדגת הים ובעוף השמיים ובכל חיה הרומסת על הארץ. ואני לא, עכשיו, שכל אחד מאיתנו יחשוב לעצמו, האם אנחנו מתייחסים יפה לבעלי חיים, רק לבעלי חיים שגורמים לנו, שיש לנו תועלת מהם? האם אנחנו מאכילים פרות רק בגלל שאנחנו רוצים לאכולת שיגדלו יפה ויתנו לנו חלב ובשר, כנה לגבי תרנגולות? האם אנחנו מחזיקים כלבים וחתולים במשק הבית, אך ורק בגלל שיש לנו הנאה מזה, ידידינו הטובים ביותר? ולמה אנחנו הורגים ג'וקים, ולמה אנחנו דגים בצורה פראית וכך הלאה? אין לי תשובה על זה, אבל שכל אחד מאיתנו יחשוב על זה. אני רוצה לדבר קצת על האתגר הגלובלי, איכן אנחנו עומדים היום, כלכלה וסביבה. אוכלוסיית העולם היא מונה היום 7.2 מיליארד בני אדם, היא צומחת בהתמדה וגם הכלכלה צומחת והאיכות החיים עולה.
אנחנו צורכים יותר מוצרים ושירותים, כולל מזון, סין והודו, זה דוגמה טובה לכך שבגין הצמיחה הכלכלית, הצמיחה הכלכלית הייתה מלווה בעלייה עצומה בתצרוכת המזון שלהם, ואנחנו צורכים אנרגיה בכמות הולכת וגדלה, מנצלים את משאבי הטבע באופן שהולך וגובר, ואיכות הסביבה שלנו מדרדרת. צר לי שאני כזה נשמע נביזם, אבל יש עובדות. ושאלת מיליון הדולר זה, כמו שאמרתי, האם הסביבה היא בת קיימה בטווח הארוך? האם אנחנו יכולים להמשיך בעסקים כרגיל, בהתייחסות הסביבתית שלנו, מבלי להוביל לקטסטרופה סביבתית ולהשאיר חורבן עבור הדורות הבאים? או במילים אחרות, האם אנחנו גדולים מדי על העולם? אתם יודעים שלאנושות לקח 200,000 שנים להגיע לאוכלוסייה של מיליארד, ו-200 שנים בלבד לצמוח ממיליארד לשבעה מיליארד. הסיבה העיקרית לצמיחה המטורפת הזאת ב-200-250 השנים האחרונות הייתה השימוש באנרגיה פוסילית, גז, נפט ופחם טבעי, ועברו משימוש באנרגיה של שרירים, עבודת אדם ובהמה וכלכלה מבוססת חקלאות לכלכלה תעשייתית מבוססת מכונות שמופעלת על ידי אנרגיה, וזו הייתה סיבה לצמיחה המטורפת. אתם רואים שלפני 2000 שנה היו לנו בערך 100 מיליון אנשים בעולם, ב-1980 היינו 4.7 מיליארד, סליחה, והיום אנחנו 7.2, וצפוי שב-2050 נגיע לתשעה מיליארד. עכשיו, אקולוגים מעריכים שברמת החיים הנוכחית שלנו, ברמת התצרוכת הנוכחית שלנו וברמת הטכנולוגיה הנוכחית, כשמהטכנולוגיה משתמע איזה בתי חרושת, כמה אנחנו מייצרים, כמה אנחנו יכולים לנקות סביבה שכבר הזדהמה וכך הלאה, ברמת הטכנולוגיה והצריכה הנוכחיות, כדור הארץ יכול לשאת 4.7 מיליארד בני אדם בלבד, מבלי שיגרם לסביבה נזק. כאמור, אנחנו כיום כבר 7 מיליארד. ותראו, על מנת למדוד או לעשות משהו בנושא של איכות הסביבה, אנחנו צריכים להיות מסוגלים לא רק לנפנף ידיים ולדבר, אלא גם להיות מסוגלים למדוד דברים. למשל, איך אני יכול להשוות את הנזק הסביבתי מרעש של 90 דציבלים לנזק הסביבתי מאוד מיליגרם או מיקרוגרם חומצה גופריתית שמתווספת לאוויר? איך אני יכול להשוות נזק סביבתי מקריטה של יערות עד לנזק סביבתי שנגרם מתשטיפים רעילים לקרקע? צריך איזשהו מדד שיאפשר לנו להביא את הדברים לידי מכנה משותף. אז המדד שבו משתמשים הכלכלנים זה כסף. אנחנו מנסים לתרגם את הכל למונחים של כסף, וכסף ועוד כסף ניתן לחבר. האקולוגים משתמשים במדדים אחרים, אני אציג רק אחד, זה נקרא Ecological Footprint, טביעת רגל אקולוגית. זה מדד שמתרגם את הפעילות האנושית שלנו, שיש לה השפעה על הסביבה, ליחידות של שטח, ליחידות אקוויוולנטיות של שטח. בלי להיכנס לפרטים, זה מדד שמודד איזה שטח של משאבי קרקע ומים בתחום שבו אנחנו דגים למשל, איזה שטח של קרקע דרוש לאוכלוסייה נתונה עם טכנולוגיות ייצור נתונות, בכדי לייצר את המוצרים ואת השירותים שהיא צורכת, ולספוג את כל הפסולת הנוצרת כך שלא ייגרם נזק לסביבה. לדוגמה, אם אנחנו אוכלים בשר, כיצד מודדים את הנזק לסביבה או את הניצול של שטח הקרקע בגין אכילת בשר? הם מודדים את זה, הם זה האקולוגים, זה נורא מסובך לעשות את זה. ועושים את זה ברמה של מדינה וברמה של גלובלית של העולם כולו וגם ברמה של פרט בודד. כל אחד מאיתנו גורם איזשהו נזק אקולוגי. אבל למשל, אם אני אוכל בשר, איך מודדים ביחידות של שטח את הנזק שאני גורם לסביבה? כמה שטח צריך, איזה שטח מראה צריך בכדי לגדל את הפרות שתורמות לבשר שלי, לבשר שאותו אני אוכל. אם אני פולט CO2 לאוויר, איך מודדים את זה ביחידות שטח? איזה שטח של צמחייה צריך על מנת שתקלוט את ה-CO2 מן האוויר שנפלט ותנטרל אותו? ככל שהמדינה יותר עשירה, אנשים אוכלים יותר בשר, בדוגמאות שלנו פולטים יותר CO2, וטביעת הרגל האקולוגית שלהם היא גדולה יותר.
אתם רואים כאן ב-1980 אנחנו ניצלנו, האוכלוסייה הייתה 4.7 מיליארד וניצלנו את כל התכולה האקולוגית של כדור הארץ. 4.7 מיליארד מיצינו את מה שכדור הארץ מציע לנו בכדי לקלוט את הפסולת שאנחנו פולטים. והיום אנחנו נמצאים אתם רואים באקולוג'יקל, בחוב אקולוגי, כלומר היום אנחנו צורכים ממשאבי הטבע ומהסביבה יותר ממה שהיא מסוגלת לספק לנו מבלי שנגרום לנזק. אז אם אתם רואים בארצות הברית, שהיא המדינה המזהמת ביותר בעולם בגלל שרמת החיים שם היא הכי גבוהה, אוכלים הכי הרבה בשר, גיוון הדוגמה הקודמת, פולטים הכי הרבה CO2, צריך 97 דונם לנפש בשביל לעכל, לקלוט את מה שהאמריקאים פולטים לסביבה. בישראל זה 40, בבנגלדש הענייה זה 5 דונם בלבד, והממוצע העולמי הוא 29 דונם לנפש, ואמרתי שככל שרמת החיים גבוהה יותר, טביעת הרגל האקולוגית עולה. ואם כל האוכלוסייה של העולם תחיה ברמת חיים שחיים בה האמריקאים, אנחנו צריכים 4 כדורי ארץ בשביל שנוכל להכיל את כל מה שקורה. ומכל הדבר הזה עולה שההתנהלות הנוכחית היא לא ברת קיימה בטווח הארוך. אם אנחנו נמשיך בעסקים כרגיל, אבוי לנו, אבוי לנו כחברה אנושית. אני עכשיו יירה, כמו שזה בחיצים יורה שם ולא פוגע, ואני אדבר על כישלונות בזריזות, כמה עובדות, כישלונות עיקריים ברמה גלובלית. שוב, אין לנו הרבה זמן ולכן אני אעשה את זה בקצב של בום בום בום. כל שנה הופכים 60 מיליון דונם של קרקע, זה 3 פעמים מדינת ישראל כל שנה, לשממה חסרת ערך. יש סחף קרקע, קרקעות מומלכות, 3 מדינות ישראל כל שנה, אי אפשר לאבד עיבוד חקלאי. מושמדים למעלה מ-95 מיליון דונם של יערות, יערות חשובים לא רק לנופש ולעצים, הם בעיקר חשובים בתור ריאות ירוקות שקולטות CO2 מן האוויר ועוזרות לנו להתגבר על בעיית ההתחממות הגלובלית. בגין תהליכי הייצור בתעשייה ובחקלאות חודרים חומרים רעילים שלא ניתנים לסילוק לשרשרת המזון ולמאגרי המים. למיליארד תושבים על פני כדור הארץ אין גישה למקורות מים טובים. 1/5 מתושבי כדור הארץ אין להם חשמל. 4 מיליון ילדים מתים כל שנה ממחלות שמקורן במים מזוהמים, ו6 מיליון ילדים מתחת לגיל 5 מתים כל שנה מרעב. בקשר להתפלגות ההכנסות, היא גם כן נוראית. ההכנסה של 1/5 מתושבי כדור הארץ נמוכה מ$25 ליום. 10% מהאנשים העשירים בעולם מרוויחים 70% מההכנסות ופולטים 60% מהזיהום, מגזי החממה שאוקיי. פעילות אנושית גורמת להכחדה של מינים ובתי גידול ופגיעה קשה במגוון הביולוגי. רק משפט אחד, לפני המהפכה התעשייתית שהיינו בערך מיליארד, היו בערך מיליארד אנשים על פני כדור הארץ, אז לכל מיליון מינים, לכל מיליון מינים אז היה מין אחד בלבד נכחד בגין פעילות אנושית. הגבול העליון שמומלץ על ידי אקולוגים בשביל שהסביבה תהיה בת קיימה היא 10 מינים. היום אנחנו משמידים למעלה מ-100 מינים בשנה פר מיליון מינים של אורגניזמים חיים. הקריטת יערות שלא, ושריפת דלקים גולמיים גורמים לעלייה המתמדת בגזי החממה באטמוספירה, CO2, שגורמים לתופעה הידועה כהתחממות גלובלית. שוב, לפני המהפכה התעשייתית רמת ה-CO2 הייתה 280 PPM. הגבול העליון המומלץ על ידי אקולוגים בשביל שהסביבה תהיה בת קיימה היא 350, וכבר היום אנחנו ב-387. דהיינו, אתם רואים שבכל הפרמטרים החשובים מצבנו לא מי יודע מה. אפקט החממה הוא עלול להוביל כמובן לעליית טמפרטורות, דחיקת שטחים חקלאיים, הצפות, מי ים ייכנסו ויזעמו לנו את מי התהום, הרי חוף יכולות להרס וכולי. וכן, פה יש איזה שקף ידוע, עדות נוספת להתחממות הגלובלית, אתם רואים שלאט לאט אנחנו לובשים פחות.
עוד נקודה אחת, ישנו ויכוח בין אקולוגים, האם ההתחממות גלובלית היא פרי מעשי ידי אדם או לא, ואם זה פרי מעשינו, אנחנו צריכים לעשות משהו, ואם זה לא פרי מעשינו, אז אין לנו מה לעשות בתור חברה אנושית. ואז תראו, יש עשיתי פה איזושהי טבלה, אם ההתחממות נובעת מהמעשים שלנו, כפי שמאמינים מרבית החוקרים, יש לא מעט שחושבים אחרת, והיה על זה באחד מהסדרות של מדוע, היו על זה דיבייטים פה, אבל אם ההתחממות היא כן נובעת ממעשינו ונתעלה, מקרה אסון, אם היא לא נובעת ממעשינו ונתעלם, אז לא קרה כלום. לעומת זה, אם אנחנו כן פועלים להפחית למשל את פליטת גזי החממה, שרוב המדענים מאמינים שהם גורמים להתחממות גלובלית, אז אם ההתחממות נובעת ממעשינו ואנחנו פועלים, נפחית את הנזק. ואם היא לא נובעת ממעשינו ואנחנו פועלים, אז בזבזנו מאמצים. ועיקרון הזהירות מחייב לדעתי, כמו לדעת רבים אחרים, שעדיפה טעות מהסוג ראשון. כלומר, עדיף לנו לפעול ומקסימום נבזבז מאמצים. עדיף לנו מאשר לא לפעול, ואם נתבדה וההתחממות היא כן נובעת ממעשינו, אז יקרה פה אסון. אבל יש גם הישגים. יש גם הישגים, אני אבוא עכשיו בזריזות על ההישגים, ויש זיהום שחוצה גבולות, והזיהום הזה שחוצה גבולות מחייב פעילות כלל עולמית. העולם אכן התעורר, הבין את זה, ובלי שיתוף פעולה של כל אומות העולם, בעיקר אלה המזהמות ביותר, העסק לא יעבוד. וזה אחד הדברים שאותי אישית הכי מטרידים. אנחנו לא מסתדרים בתוך מדינה אחת, לא עם מדינות שכנות, וצריך פה התחייבות כלל עולמית. אז היו כל מיני אמנות, שטוקהולם 1972, זו הייתה האמנה הראשונה של האום בתחום של איכות הסביבה, ושם הושקה התוכנית הסביבתית של האום, שקוראים לה UNEP, UNEP, United Nations Environmental Program, ועידה שנייה במונטריאול ב-1987 עסקה בגזי החממה, עשר שנים מאוחר יותר, במונטריאול, בגזים שגורמים לחור באוזון, ובקיוטו ב-97 זה ועידה שעסקה בפליטה של גזי חממה. אז מה שאני רוצה להגיד, בתחום ההישגים העולם התעורר כבר די מזמן ומבין ועושה. עשרות מדינות מפותחות ומתפתחות נוקטות צעדים של ממש להפחתת רמת גזי החממה שהן פולטות, כולל עידוד השימוש באנרגיות מתחדשות, במקום להשתמש באנרגיות של פחם וגז ונפט, באנרגיות שמש, אנרגיות רוח וכולי. אני רק לפני שהתחיל הרצאה, ראיתי בוויינט במקרה שכתוב ככה היום, ועידת האקלים בלימה פרו, נציגי 196 המדינות המשתתפות הגיעו להסכמה על מתווה שיחייב אותן להפחית את פליטת גזי החממה. על פי ההסכם, כל מדינה תגבש את דרך פעולתה להפחית את פליטת הגז ותציג אותה במהלך 2015. מקווים שבעוד שנה תהיה התקדמות ממשית בתחום הזה של פליטת גזי חממה. שיעור תמותת התינוקות בעולם יורד ותוחלת החיים נמצאת בעלייה. ב-1960 נולדו 70 מיליון ילדים ומתוכם 20 מיליון מתו, זה כמעט 30%. לעומת זה ב-2007 נולדו 130 מיליון תינוקות ורק 10 מיליון מתו, זה 8%, ירידה מאוד משמעותית. שיעור הילדים שלומדים בבתי הספר גדל באופן מתמיד, ושיעור המבוגרים שיודעים לקרוא ולכתוב עולה. קצב ייצור המזון בעולם גדל מהר יותר מקצב גידול האוכלוסייה. מ-1960 עד היום, הקצב של ייצור המזון בעולם גדל ב-30%, הוא היה ב-30% יותר גבוה מקצב גידול האוכלוסייה. כלומר, כמות המזון פר נפש, בגלל הטכנולוגיות, בגלל הפיתוחים הטכנולוגיים המדהימים, הייתי אומר, בגין המחקר והפיתוח בחקלאות, אז קצב ייצור המזון, רמת המזון פר נפש גדלה ב-30% מ-1960 ועד היום. לגבי הנושא של שכבת האוזון שמגוננת על האטמוספירה, אז היה ב-1987 אמנת מונטריאול שהזכרתי אותך להפחית את השימוש בגזי החממה. 197 מדינות חתומות עליה, הן פעלו כפי שהאמנה דרשה,
ואכן העסק הזה, הבעיה של גזי, של החור באוזון הולכת ונפטרת והיא צפויה להיעלם לחלוטין בסוף המאה. ואני רוצה להעיר על זה הערה מהירה על הנושא של אמנות. הסיבה העיקרית לכך שהאמנה הזאת הצליחה כל כך יפה, כי התברר שהתחליפים שבהם השתמשו במקום החומרים שעושים חור באוזון, התחליפים היו יותר זולים ויותר אפקטיביות. לכן, בלי קשר לאמנה הזאת, בגלל שפותחו תחליפים, היה למדינות השונות תמריץ לעבור ולהשתמש בתחליפים. מזה נובע שבעצם אמנות שמצליחות בעצם אין להם צורך, כי היו מקיימים אותם ממילא. אבל זה לא מדויק, כי האמנה להפחתת גזי החממה, היא לקח לה הרבה שנים עד שהיא התחילה להתניע. מדינה כמו ארצות הברית או כמו סין, שמהמזמות הגדולות ביותר בעולם, אין להם אינטרס כלכלי צר להפחית את הפליטה של גזי החממה. זה אומר לשנות את מבנה הכלכלה, לאסור על לצמצם את כמות הרכבים ודברים מהסוג הזה, וזה יכול לפגוע בכלכלה, לכן לא היה להם אינטרס, ובכל זאת האמנה הזאת הולכת ותופסת גובה, והקראתי לכם עכשיו שב-2015 המדינות אמורות, 196 מדינות, שזה בעצם כל המדינות בעולם, כולל ישראל, אמורות לעשות איזה צעד משמעותי קדימה. יש הבנה שכולנו באותה סירה בתחום הגלובלי, ואפילו מדינה שזה לא כדאי לה, מבינה שהיא חייבת לעשות משהו בתחום הזה. כן, אז האם הסביבה היא בת קיימה? אני אסיים בגישה הפסימית ובגישה האופטימית. היה כלכלן בשם מלטוס שכתב ספר שבו הוא חזה שחורות לגבי מצב העולם. הוא טען שקצב הגידול של האוכלוסייה גדול הרבה יותר מקצב ייצור המזון, ולכן אנחנו נגיע למצב של רעב, שהאוכלוסייה תתייצב על איזושהי רמה נמוכה, אנשים יהיו מאוד עניים, יאכלו רק את מה שהם צריכים לצורך קיום. בגלל מלטוס קראו הרבה שנים לכלכלה בשם המדע העגום. הוא חזה שחורות, הוא התבדה לחלוטין, כי בזמנו הוא לא חזה, הוא נכשל בחיזוי ההתפתחות הטכנולוגית האדירה שהייתה בחקלאות, גילוי זנים חדשים, שיטות הדברה, דשנים וחומרים כימיים, וכולי וכולי, ובזמנו היה, האוכלוסייה מנתה פחות ממיליארד נפש, וכל החקלאות הייתה מבוססת על עבודת אדם ובהמה. המלטוס המודרני זה הפסימיסטים שאומרים, חבר'ה, לא ילך לנו, לא ילך לנו, כדור הארץ הוא לא בר קיימה בטווח הארוך, והטענה שלהם שאם נמשיך במדיניות של עסקים כרגיל, בלי שינוי משמעותי בהתנהגות שלנו, אז הזיהום הסביבתי יימשך ואנחנו נמשיך לחלות את משאבי הטבע, וזה יוביל לקריסה תלולה של הסביבה ושל המערכת הכלכלית, להתפוררות של הסדר החברתי ולקריסה של מדינות. הייתה הרצאה קודמת שדיברה על קריסה של מדינות בגין שנות בצורת, אז הנה זה המלטוסים המודרניים, והמדינות, בהתחלה המדינות העניות ואחרי זה המדינות היותר עשירות. והם אומרים שתרופת הפלא הטכנולוגית, שתמיד אומרים טכנולוגיה תסדר לנו את העניינים, היא כבר לא תצליח לעשות את זה יותר. הלכנו יותר מדי רחוק. לעומת זה יש גישה אופטימית שמתבססת על כמה עובדות. היא אומרת, קודם כל קצב הגידול של האוכלוסייה ילך וייעצר. כבר היום במדינות המפותחות יש קצב גידול של אפס או אפילו שלילי. והצמיחה הכלכלית של המדינות הלא מפותחות, ששם קצב הגידול הוא גדול מאוד, אבל מכיוון שיש בהם צמיחה כלכלית, זה גם יביא אותם למתן את קצב הילודה ואת קצב הגידול באוכלוסייה. בנוסף הם אומרים שהצורך הוא אבי ההמצאה, ולא חשוב אם משאבים כמו נפט או מתכות שונות יתקלו לפני שנמצא להם, אין לחשוש, סליחה. הם אומרים, אוקיי, תראו, נפט וגז טבעי צופים שיש להם, שברמת התצרוכת הנוכחית, תוך כמה עשרות שנים בלבד, 40, 60 שנים, ייגמרו לנו כל העתודות. לגבי פחם מדברים על 100-200 שנה. אבל אנחנו מחפשים אנרגיות מתחדשות, אנרגיית רוח, אנרגיית שמש, אנרגיה של גלי ים, וכאשר ילכו משאבי הטבע והתמעטו ויתקלו, אנחנו החברה, נמצא להם תחליפים עולמים.
תפותחנה טכנולוגיות יעילות וזולות להפחתת הזיהום של הסביבה וגם לניקוי סביבה שכבר הזדהמה. יש הרבה טכנולוגיות לניקוי סביבה שכבר הזדהמה, לדוגמה בזריזות ברמת השרון, היה שם בסיס של התעשייה הצבאית, ויש זיהום רציני של מקורות המים וככה איים של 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 זיהום, ומפרקים את הזיהום הזה. הטכנולוגיה שמצאו איזה חברה אמריקאית, זה בעזרת בקטריות שמפרקות זיהום, זה טכנולוגיה שהיא ידידותית לסביבה והיא עובדת נפלאה והיא יחסית זולה. אוקיי, אני אדלג על השלישי. אני אסיים באופטימיסט בלתי נלאה שקוראים לו ביל גייטס, שאמר כך, הוא ואשתו מלינדה הקימו קרן גדולה, אולי קרן פילנטרופיה הכי גדולה בעולם, הם משקיעים אותה במדינות עניות, והוא אופטימיסט גדול, והוא אומר, העובדה היא שאיך שלא נסתכל על כך, במונחי עשורים או מאות, העולם נהיה יותר טוב, בריא יותר, עשיר יותר, משכיל יותר, ולחדשנות במדע ובשטחים אחרים תרומה חיובית ענקית לרווחת האוכלוסייה בעולם, והפוטנציאל שגלום בה הולך ומתעצם. כאן יש תמונה ב-2008, הוא אמר את זה בטקס שבו הוא קיבל את פרס איינשטיין של האוניברסיטה העברית, מידי הנשיא הקודם שלנו, מנחם מגידו, וזה היה בזכות הפקולטה לחקלאות, שאני במקרה הייתי אז דקן, וראינו, היה לנו חזון שקראנו לו Feeding the Future, איך לפתח מזון בריא ובכמויות מספיקות לאוכלוסייה בעולם, ופתאום גילינו שמה שאנחנו כתבנו כבר כתוב בה אצלו ואצל אשתו מלינדה, בקרן הפילנטרופית שלהם, והגענו אליו, כשהאוניברסיטה כמובן עוזרת לנו, עשו לכבוד, נתנו לו פרס איינשטיין בתקווה שהוא יתרום. היה טקס גדול, היה לי הכבוד לשבת איתו בשולחן, ומה שהכי חרפן אותו זה שהוא אמר שעל מלאריה מוציאים בערך שממנה מתים כמה מיליונים, 5 או 6 מיליון אנשים בשנה, מוציאים בערך עשירית ממה שמוציאים על תרופות כנגד התקרחות. כי אלה שחולים במלאריה אין להם כסף, ולקרחים, יש מספיק קרחים שיש להם הרבה כסף. אוקיי, הוא אופטימי, אז בואו נהיה אופטימיים יחד איתו. אוקיי, אני עכשיו אעבור לגישה הכלכלית לניהול משאבי טבע וסביבה, ואני אתייחס לשני נושאים, על אחד ערוץ יותר מהר ובשני אני אסיים. האחד זה כלכלה של משאבי טבע. כלכלה של משאבי טבע מתמקדת בניהול ובניצול האופטימלי של משאבי הטבע לצורך ייצור, לצורך פעילויות של ייצור. וכלכלת איכות סביבה מתמקדת בשאלות של מדוע וכיצד אנשים מקבלים החלטות שיש להם השפעות על הסביבה, ואיך ניתן להשפיע על ההחלטות האלה באמצעות תמריצים כלכליים ישירים ועקיפים. המחקר הכלכלי בתחום של כלכלת משאבי טבע וגם של איכות סביבה הוא אינטרדיסציפלינרי. אני אתן לכם דוגמה זריזה מדברים שאני עשיתי. אם למשל אתה מתעסק בהשקיה בחקלאות, אז היבולים תלויים בכמות המים, באיכות המים, יש מים יותר מלוחים, יש מים פחות מלוחים, ואם אתה משקה ומזהם את הסביבה, השאלה כמה מים קולטים שורשי הצמח, כמה מים מחלחלים אל מי התהום ומזהמים אותם וכך הלאה. אז בשביל לעשות מודלים של אופטימיזציה כלכלית ולעשות אותם טוב, אתה צריך לדעת איך המים שאתה משקה חודרים לקרקע, איך הצמח קולט אותם משורשי הקרקע, איך משהו לא קולט זורם למי התהום, ואיך היבול שלו מושפע מכמות המים שאתה נותן לו וגם מהאיכות של המים. מים יותר מלוחים, קשה לצמח לקלוט אותם וכך הלאה. זאת אומרת, אז בשביל לעשות עבודה כמו שצריך, אתה צריך לשלב במודל הכלכלי את היחסים הפיזיים והביולוגיים במערכת של מי השקיה, קרקע, מי התהום, שורשי הצמח וכך הלאה. אתה צריך לשתף פעולה בשביל לעשות זה טוב עם פיזיקאים של הקרקע, עם ביולוגים שמתמצאים בכיצד צמחים גדלים ומה משפיע על הגידול שלהם וכך הלאה. אז הרבה פעמים אנחנו עושים עבודות אינטרדיסציפלינריות, זה לא קשה, זה לא קל לעשות עבודה אינטרדיסציפלינרית, לשתף פעולה, כי כל מדע זה תת-תרבות עם מולה מושגים משלו, אבל איך חורקים שיניים ומקללים אחד את השני מאחרי הגב, ואז מחייכים וממשיכים לעבוד ביחד. לגבי כלכלת משאבי טבע, אני אעבור על זה ביעף.
יש לנו, אנחנו מחלקים את משאבי הטבע למתכלים, כאלה שכמותם סופית, הזכרתי את הנפט ואת הפחם ואת הגז הטבעי, מתכות שונות, גם פני הקרקע הם משאב טבע מתכלה, אתם יודעים שיש סחף קרקע אדיר, אירוזיה, ואמרתי לכם, כל שנה 60 מיליון דונם, אי אפשר לאבד אותם יותר, עיבוד חקלאי, הם מתכלים, זה גם כן דוגמה למשאב טבע שמתכלה, וישנם משאבי טבע שמתחדשים בתהליכים של ביולוגים, כמו יערות, אתה קורט והעץ גדל, דגים, אתה דג והדגה, הדגים מתרבים וכך הלאה. ומה שכלכלנים מתעסקים עם הדברים האלה, אנחנו משתמשים במודלים של אופטימיזציה, זה שאנחנו מוצאים מסלול קריאה, קוף ריש יודי, אופטימלי, אם נדבר רגע על משאב טבע מתכלה, של משאב טבע, מה המסלול האופטימלי על פני זמן? משתמשים במודלים של אופטימיזציה דינמית, שלבינו אותם הכלכלנים מהמהנדסי חשמל שפיתחו, שהשתמשו בהם להנחיה של טילים. טיל, אתה צריך למצוא לו מסלול אופטימלי מנקודה לנקודה, ואנחנו צריכים למצוא מסלול אופטימלי למשאב הטבע על פני זמן. כמובן שלא ניכנס לפרטים. לגבי משאבי טבע מתחדשים, אנחנו צריכים לזכור שאם אנחנו נשתמש במשאב הזה בצורה יותר מדי אגרסיבית, נביא אותו לנקודה שהוא לא יוכל להתחדש. אם נדוג יותר מדי דגים, יותר ממה שצריך, יותר ממה שאופטימלי, אז נגיע לאיזושהי רמה של אוכלוסיית דגים שהיא לא תוכל להתאושש ממנה והאוכלוסייה לא תתחדש, היא לא תתרבה. אם נשאב יותר מדי מאקוויפר החוף מים, אם נשאב יותר מדי מים מהמי התהום באקוויפר החוף, אז באיזשהו שלב יפרצו אליו מי ים וימליחו אותו והאקוויפר ימות לנו. עכשיו, אז גם בזה מתעסקים הכלכלנים, כמובן שמדברים על אופטימום לחברה כולה, יש לנו מושגים כמו רווחה חברתית, שבה לוקחים בחשבון לא רק את התועלת של, שנמדדת בכסף, אלא תועלת שנמדדת גם במושגים אחרים, אני אדבר על זה בהמשך, אבל תמיד בניהול אופטימלי על פני זמן עולה השאלה של הדורות הבאים. טווח קצר, טווח ארוך, הגינות בין דורית. עד כמה בשיקולים שלנו, מה לעשות עם משאב טבע, אנחנו נותנים משקל, אכפת לנו ממה שיקרה לילדים ולנכדים שלנו, לדורות הבאים. תחשבו על זה, מי שמקבל את ההחלטות החשובות ביותר זה הפוליטיקאים. האם הפוליטיקאים חושבים על הדורות הבאים? נתחיל, עד כמה הפוליטיקאים חושבים בטווח הארוך על הדור הנוכחי? אז עכשיו קל להאשים את הפוליטיקאים, אבל בינינו, אנחנו אזרחים, לא מפעילים עליהם לחץ. היי, לא מסכימים שתעשו לנו טוב היום, כי זה דופק את הילדים והנכדים שלנו. אנחנו רוצים שתגידו איך זה תורם לדורות הבאים. היה בכנסת בין 2001 ל-2006, שופט שישב, שלמה שוהם קראו לו, היה לי הכבוד להכיר אותו, ונפגשתי איתו כמה פעמים, קראו לו נציב הדורות הבאים. והוא היה אחראי לכך שכל החלטה של הכנסת שיש לה השלכות של הדורות הבאים הוא חייב להעיר הערות וחייב להפנות את תשומת ליבם של חברי הכנסת, היי, שימו לב, אתם עושים משהו שטוב טוב לתקופה הזאת, רע מאוד לדורות הבאים. תנחשו מה קרה ב-2006, היה קיצוץ תקציבי, הוא גמר את תפקידו, לא מינו לו מחליף, ואז את העובדים שלו פיזרו בין יחידות הכנסת, ואחרי זה גם ביטלו בכלל את התפקיד. אז זה הנושא של מה אנחנו נותנים לדורות הבאים. לגבי התפלגות מרחבית, אז תראו, ברור שמשאבי הטבע לא מתפלגים בעולם כמו שהיינו רוצים שיתפלגו, כלומר שיהיה יותר אצלנו. ומי שזוכה במשאבי טבע על הכיפק, אתם יודעים, עד 1945 קווייט הייתה ערימה של חול. רק 1% מהקרקע היה מעובד, כל האוכלוסייה הייתה נבערת מדעת, או רוב האוכלוסייה. היום בקווייט יש חינוך חינם עד גיל האוניברסיטה, טיפול רפואי חינם, 2.5 מזגנים לנפש וכך הלאה, וכל זה משום שב-1945 מתחת לערמת החול הזאת מצאו 1/5 מעתודות הנפט של העולם החופשי. בין לילה קווייט הפכה ממדינה. עכשיו אצלנו עד עכשיו נהגו להגיד של מה שיש לנו, המשאב הכי חשוב שיש לנו זה השכל, העון האנושי, עכשיו יש לנו גם גזים, גז טבעי, אז זהו, אז בישראל יש לנו שכל ויש לנו גזים, אז זה בסדר. אני אגיד מילה על מושג שנקרא הטרגדיה של המשאבים
משותפים, זה משאבי טבע עם גישה חופשית. העניין הוא שמשאב טבע שהוא לא מגודר, אין לאף אחד זכות קניין עליו, אין לאף אחד בעלות עליו, משאב טבע שכזה דינו כליה. זה פורסם לראשונה על ידי אחד בשם הרדין, שהיה מיקרוביולוג, נדמה לי, אמריקאי ב-1968, והוא המאמר, אם לא הכי מצוטט בעולם, הכי מצוטטים בעולם, והטיעון שלו היה פשוט, שאם כל אחד יכול להיכנס למשאב הטבע ולנצל אותו, וכל אחד מאיתנו הוא אגואיסט, יאשר רק מה שטוב לעצמו, בסופו של דבר משאב הטבע הזה ייכחד. הוא נתן דוגמה של פרות, של עדרים, עולה רועה אחד, מכיל את הפרות שלו, הכל טוב ויפה, רועה שני, רועה 100, הרועה 101 כבר שעולה על השדה, כי כדאי לו, כי האלטרנטיבה שלו היא זה שהפרות שלו ימותו, אבל כשעולה הרועה 101 כבר מצב של כל המאה האחרים, כולל זה של 101 פחות טוב, ואז 102 וכולי, ובסופו של דבר המראה יהרס לחלוטין וכל הפרות ימותו. שאיבה ממי תהום, נגיד יש לנו מי תהום, אם לא היינו מקפידים על זה, לא היינו מפקחים על זה, היה חקלאי אחד שואב, כי כדאי לו, וחקלאי שני שואב, וכמה שכדאי לו, ואם הם לא היו לוקחים, כל חקלאי לא לוקח בחשבון, קוראים לזה רציונליות צרה, שכשהוא שואב לטובת הרווח האישי שלו, הוא מוריד את מפלס מי התהום, לא רק לעצמו, אלא לכל החקלאים כולם, וכשחקלאי מסוים שואב ואומרים לו, היי, תיזהר, לא יישאר למחר ולמחרתיים, והעומק של השאיבה יגדל ויהיה לך יותר קשה, אז הוא אומר, רגע, אם אני לא אשאב יותר, אז השכן שלי אשאב יותר, אז אני אשאב יותר, וכך עושים כולם, והמאגר יארס. לכן חייב להיות פיקוח על משאבי טבע. גם היום יש משאבי טבע עם גישה חופשית, האטמוספירה, פולטים CO2, דגים נכחדים, המים הבינלאומיים, יש דגה, דגה זה משאב טבע, יש הסכמים בינלאומיים, אבל דגים יותר מדי, לא מכבדים מספיק את ההסכמים הבינלאומיים, יש כל מיני אוכלוסיות דגים שכבר נכחדות בגלל שאנחנו דגים ביתר. אז זה הנושא של הטרגדיה של המשאבים המשותפים. אני אעבור עכשיו לנושא האחרון שלי, כלכלת איכות סביבה. שאמרנו שמצד אחד הסביבה מספקת לנו שירותים של נוף, ריאות ירוקות, כיף לנו להימצא בסביבה, מצד שני זה פח השפע לפסולת שלנו בתהליך, שנוצרת בתהליכי הייצור והצריכה. עכשיו דיברנו על חינוך, איך מתמודדים, יש חינוך ויש תמריצים כלכליים. תמריצים כלכליים עובדים טוב יותר מחינוך, גם במדינות אירופה שאנחנו נוהגים להגיד שהם הרבה יותר מחונכים, יש מלוא החופן תמריצים כלכליים. ואני, יש לי שני נושאים, והזמן שעומד לרשותי הוא לא רב, אז אני אעבור בזריזות על הנושא הראשון, ועל הנושא השני של ניתוחי עלות תועלת, אני טיפה ירחיב יותר. תראו, למה בכלל ממשלה צריכה להתערב, ולא להשאיר למשחק, לשוק החופשי, לפתור את הבעיות של הסביבה? אז יש שתי סיבות. סיבה ראשונה קוראים לה השפעות חיצוניות. ואני אתן דוגמה. אם אני, דוגמה שמוכרת לכולנו, אם אני מאשן וחושב רק על עצמי, אז אני, כיף לי, אני נהנה, אבל כל אלה שמסביבי נפגעים, נכון? לכן, אם אף אחד לא יכריח אותי לחשוב גם על האחרים, אז מה שקורה לאחרים בגין האישון שלי, יהיה מחוץ למערכת השיקולים שלי, לא אכפת לי, אגואיסט. ולכן קוראים לזה השפעות חיצוניות. זה משפיע על מישהו שמחוץ עליך, אם אתה בן אדם פרטי, אם אתה פירמה, אם אנחנו עושים הרבה רעש בבית, זה משפיע גם על השכנים, לנו נחמד. זה משפיע גם על השכנים. אם החקלאי מדשן יותר מדי, ומשתמש בחומרי הדברה, זה נהדר בשביל להביא למקסימום את הרווח שלו, אבל זה פוגע, מזהם את מי התהום, ואז זה פוגע בכל האנשים האחרים. לכן אנחנו צריכים איכשהו להפנים לחקלאי את העובדה, היי, אתה מזהם, וצריכים לדאוג שהוא יעשה את זה פחות. יש גם השפעות חיצוניות שהן, הדוגמאות היו של השפעות חיצוניות שליליות, יש גם השפעות חיצוניות חיוביות, שאני מתחסן נגד שפעת, היה לנו פה מדוע על חיסונים, אז זה טוב לי, אבל זה טוב גם לכל אלה שאני בא איתם במגע, כשאני לא מתחסן, זה רע לי, אבל זה יכול להיות רע גם לאחרים, חיסון של כלבים זה אותו דבר,
הדשא של השכן, כשהשכן מטפח את הדשא שלו, ואני, עוברים ושווים נהנים מזה, אז מגיע לנו לשלם, אנחנו היינו, הוא עושה לנו טוב, הוא לא מקבל בעד זה תמורה, נכון? אז זה גם כן, בשביל שיקבל, שיעשה לנו טוב יותר, צריך לתת לו איזושהי תמורה. הדוגמה הכי בולטת זה אולי השטחים החקלאיים, שאני אציג לכם אחר כך דוגמה, אבל השטחים החקלאיים, אנחנו 90% מתושבי המדינה מבקרים שם, נהנים שם, וכשאתה מסתכל על נוף חקלאי, אתה לא זורק מטבע במשק כשאתה חולף על ידו, בגלל שסיפקו לך נופים חקלאיים, ולכן החקלאים, לו היית כן משלם להם, הם היו מספקים לך את הנופים החקלאים, ברמה גבוהה יותר, רצויה יותר מהבחינה החברתית. אוקיי, אז זה השפעות חיצוניות, ואם הממשלה לא תתערב, אז רמת הפעילות לא תהיה אופטימלית. הדשא של השכן או השטחים החקלאים לא יהיו מספיק ירוקים, ומפגעי הזיהום והרעש יהיו גדולים מדי, ימשיכו לעשן בסביבתך, מפעלים תעשייתיים יפלטו גזים לאוויר ויזהמו אותו וכך הלאה. והפתרון זה התערבות של הממשלה באמצעות תמריצים כלכליים להפנים את העלויות החיצוניות למערכת השיקולים של הפרטים. זה עיקרון המזהם משלם שהזכרתי אותו קודם. כשל שוק שני זה מה שנקרא מוצר ציבורי. מוצר ציבורי זה מוצר שנצרך על ידי כל הפרטים, וזה שפרט א' צורך ממנו זה לא מפריע לפרט ב' לצרוך ממנו. אם אני אוכל המבורגר אז זה מוצר פרטי, אף אחד לא יאכל אותו, כי אני אכלתי אותו, אבל אם אני שומע רדיו, אם אני, יש לי תאורת רחובות, או גם נהנה במקום של שמש, אז אף אחד לא יפריע לי מלעשות את זה. במקרה של מוצרים ציבוריים, גם אם הממשלה לא תתערב, תהיינה לנו בעיות. יש פה דוגמה של פארק ציבורי בעיר. נניח שהפארק הזה אני נוהג לבלות בו מדי יום, יום אחד אני יושב שם, אני רואה שהוא נורא מזוהם ומקטר, עובד מישהו מחברת ניקיון ואומר לי, שמע, אני מוכן לנקות את הפארק הזה עבורך, תשלם לי. ואז אני אומר לו, אני מוכן לשלם לך, אבל איך אני אבטיח שאם אני אשלם לך, השכן שלי לא ייהנה מהפארק, וגם השכנים האחרים. והוא אומר, אני לא יכול להבטיח. ואז אני אומר, שהשכנים ישלמו, אני לא אשלם. אז אם העירייה, שבמקרה הזה זה הממשלה, לא תתערב, אז הפארק יישאר מלוכלך. זה העסק של מוצרים ציבוריים. גם ביטחון זה מוצר ציבורי, דרך אגב, שלא כך שייך לסביבה, אולי כן, אבל נעזוב אותו. אוקיי, ויש מלא תמריצים כלכליים, אני לא הולך לדבר עליהם, ארסנל שלם. יש הסדרה דרך מנגנוני השוק, זה מיסים על דלק ועל מטמנות ועל פסולות ועל חומרי ריסוס והדברה ומס על שקיות ניילון, כמו ש... או מחיר לשקיות ניילון שעכשיו בקרוב אני מקווה שיהיו שר. יש כל מיני הקצאת מכסות, מכסות זיהום שמקצים לתעשיינים, אתה לא יכול לפלוט יותר מכך וכך מכסות של, של זיהום. ויש לך מכסת זיהום כזאת, ואפשר להרשות, להתיר סחר במכסות. מי שיכול להיפטר מזיהום בעלות נמוכה, יכול למכור את, יכול להפסיק לזהם ולמכור את המכסה שלו תמורת כסף למישהו אחר שיותר קשה לו להפסיק לזהם וכך הלאה. וצריך לתת סובסידיות פעילויות שמטיבות עם הסביבה, כמו אני אראה לכם אחר כך, שבשוויץ למשל נותנים סובסידיות לחקלאים, שכמה פרות הסתובבו עם פעמונים במראה, אחרת החקלאים לא היה כדאי להיות שם, רק מחקלאות הם לא היו מתפרנסים. יש עוד תמריצים כלכליים, אבל נדלג עליהם. אני רוצה את הנושא האחרון וכמה דוגמאות, יש לי לפי שעוני עוד איזה 10-11 דקות, אז בתור אחד שמנסה להקפיד על אחרים, אני אנסה להקפיד גם על עצמי. מה זה ניתוחי עלות תועלת של פרויקטים סביבתיים? פרויקט סביבתי זה פרויקט שיש לו אפקט סביבתי. למשל, כשעושים את כביש חוצה ישראל, יש לו גם השפעות על הסביבה. כאשר מקימים גן ציבורי במקום לבנות בניינים בעיר מסוימת, יש לזה השפעה על איכות הסביבה של התושבים. איך אנחנו יודעים אם כדאי או לא כדאי לעשות? כי לכל דבר יש עלות ויש מחיר. אז אנחנו מדברים על ניתוחי עלות תועלת, cost benefit analysis. רואים מה התועלת מהפרויקט, רואים מה העלות מהפרויקט. אם התועלת גדולה מהעלות, יאללה נלך על זה. ואם העלות גדולה מהתועלת, לא נבצע את הפרויקט הזה. עכשיו, זה, הגישה הזאת היא חכמה נורא, כי
המימון בא לפרויקטים גדולים, בא בארץ וגם בארצות אחרות ממשרד האוצר. משרד האוצר מבין במונחים של עלות תועלת, ואם אתה משכנע אותו שהתועלת מתורגמת למונחים כספיים, גדולה מהעלות מתורגמת למונחים כספיים, הם מתחילים להקשיב. יש לי עשרות שעות של ניסיון עם האוצרניקים, חלק גדול מהם היו, לא גדול, אבל הרבה היו סטודנטים שלנו גם דרך אגב. עכשיו, אז אתה צריך את ה... אמרתי לכם שאצל האקולוגים היה אקולוג'יקל פוטפרינט לתרגם למדד לאיכות סביבה במונחים של שטח קרקע. הכלכלנים, המדד שלהם הוא כסף. אתה צריך לתרגם את התועלות למונחים של כסף מפרויקט מסוים, ואת העלויות למונחים של כסף, ואז אתה יכול להשוות ביניהם. אז זה לכאורה נורא קל, אתה הולך... עושים את זה, אבל... אבל... איך אנחנו יכולים לאמוד את הערך הכספי של שקט ושל נוף, פרויקטים סביבתיים ושל אוויר נקי, ולא קיים שוק שאנחנו יכולים ללכת ולראות כמה זה עולה, כמה זה שווה. ולכן הכלכלני איכות הסביבה פיתחו הרבה דרכים מתוחכמות להערכת שירותים של איכות סביבה. וערך כלכלי של משאב סביבתי מחלקים אותו, יש לו ערך של שימוש, ויש גם דבר שנקרא non-use value, ערך אי-שימוש. זה נשמע מצחיק, אבל מתברר שערך אי-השימוש הוא לעתים גבוה יותר מערך השימוש. אני אתן דוגמה של יער. מה זה ערך שימוש? קודם כל, ערך ישיר, מה יש לנו מיער, שאנחנו רוצים להשקיע ביער מסוים. מה אנחנו מרוויחים ממנו? יש לנו עץ לנגריות והעסקה, מסלולי הלכה, פיקניקים, נופש וצייד. בנוסף, היער הזה מונע סחף קרקע, הוא קולט CO2 מהאוויר, הוא מונע הצפות, אבל יש גם ערכי אי-שימוש. זאת אומרת, אני אישית לא הולך להשתמש ביער, ולמרות זאת, חשוב לי שיש שם יער. מה הם ערכי אי-שימוש? ערך אופציות בעתיד. אולי בעתיד, אני לא יודע, אי-ודאות, אולי פתאום יסתובב לי משהו ואני אתחיל לבלות ביערות. בילוי ונופש בעתיד, זה יכול להיות מקור לתרופות חדשות, אינפורמציה גנטית וכו'. ערך הורשה, אני לא ייהנה, אבל הילדים והנכדים שלי ייהנו, וזה חשוב לי. ויש דבר כזה שנקרא קיום, תועלת מעצם הידיעה שהיער קיים, אפילו אם אני יודע שלא אני אשתמש בו ולא הילדים שלי אשתמש, אין לנו כסף וזה בצד השני של ארצות הברית. גם אני מוכן לשלם משהו על מנת שיהיה קיים היער הזה. אתה לוקח דירות שפונות אל הנוף, ודירות באותו גודל עם אותו מספר חדרים וכך הלאה שלא פונות אל הנוף, ורואה בכמה הערך של הדירה שפונה אל הנוף יותר גבוהה מהערך של הדירה שאינה פונה אל הנוף. ועובדה היא, וזה אומר לך עד כמה אנשים מוכנים לשלם בשביל נוף יפה, אוקיי? אוספים על זה הרבה נתונים, ויש שיטות סטטיסטיות בכלכלה שקוראים להן שיטות אקונומטריות מאוד מורכבות, אבל זו שיטה אחת. שיטה אחרת היא שיטת הערכה מותנית, קוראים לזה contingent valuation method. פשוט שואלים את האנשים, כמה אתה מוכן לשלם בשביל שנשפר את הסביבה? כמה אתה רוצה לקבל, איזה פיצוי אתה רוצה לקבל כשאני הולך לעשות לידך את כביש חוצי ישראל, וזה יפגע לך במראה מהמרפסת שלך. שיטות של שאלונים. יש לי פה דוגמה לשאלון עבור שימור הכבישים, שואלים את ה... זה דוגמה על קצה ה... אני לא... שואלים איש עבור שימור הכבישים, מה התשובות שבן אדם יכול לענות? אני לא מוכן לתרום מכיוון שהם לא מביאים כל תועלת ממשית, אני מוכן לתרום כך וכך שח לשנה, מכיוון שעצם הידיעה שהם חיים מעלה את איכות חיי, אני מוכן לתרום כך וכך שח לשנה, כי יש סיכוי שתרומותם למאגר הגנים תמנע מוות ומחלות בדורות הבאים, ואני לא מוכן לתרום, למרות שלדעתי יש לדאוג לשימורם. זה תאימונת מהשאלונים האלה. יש בעיות עם השאלונים האלה, אתה יכול, בן אדם יכול לשקר, אם הוא חושב באמת שהתשובה שלו תשפיע לעשות פרויקט מסוים שהוא חפץ בעיקרו, והוא יודע שהוא לא יוכל לשלם, אז הוא אומר מספר גבוה, מה אכפת לו? אם הוא חושש שהוא כן ישלם, אז אולי הוא אומר מספר נמוך, שאחרים ישלמו יותר, וכך הלאה. אבל השיטה הזאת עובדת טוב, ואני אסיים בכמה דוגמאות. מחקרים שנערכו אצלנו במחלקה, יעקב צור ואליזה פליישר, הם עשו עומדן ערך כלכלי של נוף חקלאי בשיטת הערכה המותנית על ידי שאלונים, ומה שהתברר, התוצאה הסופית היא ככה, תראו, בעמק החולה, אם אתם רואים, ההכנסות של החקלאים שם מחקלאות הם 13 מיליוני דולר לשנה.
ולעומת זה, הסכום שאנשים מחוץ לעיר, האלה שבאים לבקר שם, מוכנים לשלם בשביל שהחקלאים יהיו שם ויספקו שירותי נוף והערכה וצימרים וככה, זה שווה ל-82 מיליון דולר, פי 6. זאת אומרת, החקלאים, יש להם השפעה חיצונית חיובית עצומה על החברה. ממה שהם מייצרים, מזון וסיבים ומוכרים בשוק, הם מקבלים רק 13. תושבי מדינת ישראל היו מוכנים לשלם להם עוד 82 מיליון דולר רק שישארו שם. לא משלמים להם גרוש על זה. לא מפנימים להם את ההשפעות החיצוניות החיוביות שיש להם. בעמק ישראל זה רק פי שלוש, אבל זה גם כן הרבה מאוד. אמרתי לכם, באלפים, בשוויץ ובאוסטרליה, 90% מעלויות המשקים מסובסדות, מתוך הכרה שהם מספקים שירותי נוף של גלויות. מחקר אחד שאני עשיתי זה על נושא של מטמנות, קוראים לו עם סטודנט שלי, תמיר גורן, אפקט הנימבי. נימבי זה not in my backyard, שאתה ממקם מטמנה, כולם ברור להם שצריך את זה, אבל כל אחד רוצה שזה יהיה במקום אחר, לא לידו. ובדקנו עד כמה ערך הדירות, גם בשיטה של השאלונים ובשיטה של מחירי דירות, בדקנו בכמה שיטות ומצאנו לדוגמה, זה היה בתקופה שהיו בישראל מאות מטמנות לא מוסדרות, זו הייתה בעיה אמיתית. היום יש מספר מועט של מטמנות, ודרך אגב המודל שלנו פגע מצוין במה שעשו בסופו של דבר בפועל, היינו מאוד גאים על זה, וכנראה שגם קצת השפענו. ה-7,700 דולר שאתם רואים שם, זה אומר שעד מרחק של 15 קילומטר מהמטמנה, הערך של הבית, כל קילומטר שאתה מתרחק מהמטמנה, ערך של דירת מגורים עלה ב-7,700 דולר. זה שיטות סטטיסטיות מסובכות לעשות את זה וכך הלאה. בסופו של דבר, אגב, מה שקורה עם הנימבים האלה, שהמיקום של האתרים מטרידים, הם תמיד ממוקמים בסופו של דבר בסביבה היותר ענייה, ואז אלה, היא נהיית עוד יותר ענייה, אלה שיכולים לעזוב אותה ברוכים ממנה, בגלל שהיא נהיית עוד יותר ענייה, מחירי הדירות שם יורדים, ועניים שלא יכלו לרכוש דירות במקום אחר, באים לגור בה. זה תהליך שקורה בעולם עם ה... וזה לא טוב. ניר בקר מצא ערך כלכלי של שמירה על נשרים בגמלה, אנשים מוכנים לשלם כ5 מיליוני שקלים בשנה, שוב בשיטה של שלונים, בשביל לשמור על השמורה הזאת. לשמור על השמורה זה אומר לדאוג שהחקלאים שלא יעברו שם טרקטורים, לגדר, לטפל וכך הלאה. זה הערך שאנשים מוכנים לשלם. השאלה עד כמה, אם זה יותר מאשר עולה להשקיע, אז כדאי לעשות את זה. ואם אתה בא אל האוצר עם מספרים כאלה, זה עובד אצלהם, או אל מקבלי החלטות אחרים. אולי אני אתן עוד דוגמה אחת. קניה, נעזוב את זה. פארק הקקדו בצפון מערב אוסטרליה. יש איזה פארק שגילו שם מרבצים גדולים של פלטינה וזהב. שלחו שאלוני הערכה מותנית ל-2,000 משפחות. וגילו שהאתר הזה שווה לתושבי אוסטרליה 435 מיליון דולר. והערך של השימוש במשאב הזה הוא רק 102 מיליון דולר. הרבה יותר נמוך, כן? אז האם נהרוס את המחצב על ידי זה שנחצוב בו, או ניתן לתושבי אוסטרליה להמשיך ליהנות ממנו, אז יש הוכחה שהביאו הכלכלנים שהערך לתושבי אוסטרליה של הצפייה, של הביקור בפארק הזה, הוא הרבה יותר גדול. ואז ממשלת אוסטרליה קיבלה החלטה אמיצה לשמור על האתר ולעצור את הפיתוח במקום בגלל הדבר הזה. אתם זוכרים את האקסון ולדז? זה באמת הדוגמה האחרונה. אקסון ולדז הייתה מכלית שב-1989 היא עלתה על סרטון ו-11,000 באלסקה, ו-11,000 גלונים של נפט נפלטו וזיימו את הים והחופים לאורך 1,000 קילומטר. ואתם זוכרים את התמונות האלה של הקורמורנים? אני מניח שרובנו זוכרים אותם. זה היה אסון נוראי. עכשיו, הנזק הישיר לתושבי אלסקה זה אובדן אתרי הנופש והדגה שמשמשים באופן ישיר את התושבים, היה 5 מיליון דולר, 5 מיליארד דולר, זה ערך השימוש. ולכן, והחברה לא התווכחה על זה בכלל ושילמה 5 מיליארד דולר. אבל אז,
באו אנשים ואמרו, רגע, יש גם ערך אי שימוש. בגלל שזה נדפק, אז לא נוכל לבקר שם יותר, וגם הילדים שלנו לא יוכלו לבקר שם יותר וכולי. ואז מינו צוות של כלכלנים בראשות שני זוכי פרס נובל, שינסה לכמת את ערך אי השימוש, כמה שווה הנוף היפה הזה לתושבי שאר ארצות הברית שלא נפגעו באופן ישיר. הם עשו עבודה מאוד מאוד גדולה, שמאוד ידועה, כי היו שם שני נובליסטים, אירו היה אחד מהם והשני שכחתי, והם מצאו שערך אי השימוש היה בערך מיליארד דולר. ו-1.025 מיליארד דולר, ובית המשפט פסק שבגלל המחקר הזה, שאכן על חברת אקסון ולדז לפצות בסכום הזה את, לתת את זה לאיזושהי קרן שתדאג לפתח את המפרט שנפגע. מה הקשר של זה למה שקרה על יד אילת? אנחנו נעזוב את זה. אני מיציתי את הזמן, תודה רבה. טוב, תודה אלי, ואנחנו פותחים לשאלות. אתם קיבלתם עכשיו סקירה רחבה של איזה 10 קורסים באוניברסיטה ש... כן. אז שאלות, כן. שלום. לא. ננפנף, כי אני לא רואה. אני פה בצד שמאל. אוקיי. שלום. בבקשה. שלום. אני רוצה שתתייחס לנושא של כל ההשפעות שהעלית כאן לגבי מדינתנו הקטנה. ב-1948 היינו 600 אלף, היום אנחנו הרבה יותר, מתקרבים ל-9 מיליון. מדינתנו שטחה היום 22 אלף קילומטר מרובע. לפי הקצב הזה של 65 שנה והריבוי וכוונות של העולם וכל מיני אחרים גם לחלק את 22 האלף לאחרים, איך אתה צופה את עתיד עם ישראל בארץ ישראל? הייתי אומר, למזלנו יש עלינו איומים אחרים, לא רק האיומים הסביבתיים, אז שאלה מה יותר חמור. אם אתה זוכר, אני במקרה זוכר שהטביעת רגל האקולוגית שלנו זה 40 דונם לבן אדם, בארצות הברית זה 90 דונם, והממוצע העולמי הוא 29 דונם. אז אנחנו מדינה מתפתחת ואנחנו אכן מזהמים יותר ממה שצריך. אני יודע שהמשרד להגנת הסביבה יש חוק רישוי עסקים ויש מלא מלא תקנות שבאות להתמודד עם הבעיה הזאת. למשרד לאיכות הגנת הסביבה הוא נקרא היום. יש לו שיניים, אני ביום שישי נפגשתי עם איזה תעשיין שמייצר עופרת והוא מזהם, יש לו בעיה גדולה של זיהום, הוא אומר לי שחלק גדול מהזמן האישי שלו, מהכסף של המפעל, הוא מקדיש בשביל להתמודד עם הנושא של איכות הסביבה. אם תיכנס לאתרים של בנקים, תראה שהם מעלים את איכות הסביבה על נס. יש הרבה בנקים בעולם שהיום כשהם בודקים אם לתת לך הלוואה או לא, הם לא מתייחסים אך ורק למצבך הפיננסי, אלא גם להשפעה של הפרויקט שאתה הולך לבצע בכסף שאתה מקבל מהם, על הסביבה, ואם הוא לא ידידותי לסביבה, לא תקבל את הכסף. לא בגלל שהבנק אכפת לו, הוא יותר צדיק מהאפיפיור, אלא בגלל שהוא יודע שאם הפרויקט הזה אין, מבחינה סביבתית הוא לא טוב, אז בסופו של דבר מישהו יקל לו בראש והוא לא יוכל להתקיים לאורך זמן. אז שמה, מה אני אגיד לך? אני מקווה ש... יש לנו נגב שלם שעוד אפשר ליישב אותו. הצפיפות שלנו היא אדירה במרכז, אולי... נדמה לי חוץ מהולנד היא הכי גדולה בעולם, בעולם המערבי. שאלה טובה. אין לי מושג ירוק. טוב, השיר הראשון זה היה על הגנת העיסה ולא על הגנת הצומח, אם אתה מקסיב למילים. סליחה, סליחה. אמרתי, השיר הראשון שהוסמה כאן זה היה על הגנת העיסה ולא על הגנת הצומח. לא, אוקיי, כן, אני לא נתתי משנה. דוגמאות, כן, האמת כן. אני נורא התלבטתי, אני חייב להגיד כשדיברתי. כי זה היה על הטרדה מינית, נגד הטרדה מינית ולא על הגנת הצומח. כן, כן, תראה, גם הצומח כן, מאוד, הצומח הוא,
הצומח הוא מאוד מאוד חשוב לאיכות חיינו. דיברתי על יערות שאם תברא אותם, ובמדינות טרופיות רבות קורטים יערות בלי הכרה, היערות זה הריאות הירוקות שלנו, כי בלי יערות לא CO2 לא ייקלט, לא ייקלט מספיק, וההתחממות הגלובלית... לא, אבל השאלה שלי, השאלה שלי, נראה לי שכל העניין של הסביבה זה הרבה עניין פוליטי. הנה, נתן דוגמה, הארץ שלנו בכלל לא צפופה, כי אם אתה הולך בין מצפה רמון לאילת, אז אין לך בכלל ליסובים, או בעיית המים זה מאוד מאוד מצחיק. אתה אומר, זה בעיית מים בארץ, אבל... מגדלים כאן נגיד בננות, אפשר לייבא אותם יותר בזול מתאילנד, או יש מלא מים בגרוזיה. האם זה בכלל בכל העולם, אני לא... זה נראה כאילו שאין בעיה של מסבים, זה יותר בעיה של פוליטיקה, וכאילו חסר מקום, יש מלא מדבריות, זאת אומרת, זה קצת מצחיק. מים זה דוגמה טובה, איך שיפורים טכנולוגיים עובדים, אבל לא בכל המדינות יש ים שאתה יכול להתפיל מים, ולא בכל המדינות יש להם כסף להתפיל. אני בתור חבר במועצת רשות המים, כמו שרן אמר, בשבע גמרתי ביולי, אז הייתי מעורב בכל ההחלטות על הנושא של ההתפלה, וכבר אז הזהרתי, היי, אנחנו מתפילים יותר מדי, אבל זה היה כזה משבר, אם אתם זוכרים את מס הבצורת וכך הלאה, אז יש לנו היום אפשרות להתפיל 600 מיליון מטר קוב. הטכנולוגיה של ההתפלה היא מצוינת יחסית, והיא זולה יחסית, 2 שקלים לקוב בפתח מפעל ההתפלה, והיא תהיה יותר זולה, היא תוזל. ולכן אני באמת חושב שמבחינת המים, אנחנו את הבעיות שלנו פתרנו, ואם יהיה שלום, אז גם של הפלסטינאים ושל הירדנים, שאנחנו כבר מעבירים להם מים. הנושא של מטריד בענייני מים זה הנושא של מים שמושבים, שלוקחים את מי הביוב ומשתמשים בהם להשקיה חקלאית, אז הם מתוהרים לרמה מאוד מאוד גבוהה. יש איזה 30 פרמטרים שקבעה ועדה שקראו לה ועדת ענבר, שמאפשרת לך להשתמש במים לחקלאות, אבל עדיין אין לנו מספיק ניסיון, וכבר מגלים כל מיני תרופות אסטרוגנים וכאלה במים שאנחנו שותים, כי בסופו של דבר יש לא את הכל אנחנו מוציאים מתוך מי הביוב, ואז מזה אני יותר מוטרד, מההשפעות ארוכות הטווח של המים המושבים, שאין שום מדינה בעולם שמשתמשת בכל המים המושבים שלה להשקיה חקלאית. אנחנו כמעט בכל המים המושבים, 95% ממה שיוצא מהבתים מגיע לחקלאות, נדמה לי שהמדינה השנייה אחרינו זה ספרד, זה פחות מ-20%, וארצות הברית זה 1%, אז אוקיי. יש לי... כן, בבקשה. מספר שאלות. א', לגבי המים. האם באמת אנחנו זקוקים לכל העניין הזה של ההתפלה, ובמקום לנסות לאגום את כל המי הגשמים וכו'? יקר מדי. מה? אני כבר... יקר מדי. אוגמים חלק. בערים, סלמת בטון ומלט, יש המון נגר והמים בורחים. יש כמה יזמים שבאו עם הצעות להקים מאגרים, נחל איילון וכך הלאה, בשביל לתפוס את 100 שיטפונות האלה, אבל 100 שיטפונות לא קורים כל הזמן, הם קורים פעם, פעמיים, 3 בשנה, ומתברר שהכלכלה לא שווה. יקר מדי לעשות את זה. התועלת יותר גדולה מהעלות. למרות שיש יזמים שטוענים שלא ככה, אבל המומחים של רשות המים שבדקו שוב ושוב, אוקיי. כי הגענו למצב כזה שהיה מצב שהידיעה המרגיעה שדובר עליה, זה שאני חושב ב-2009 או ב-2010, שבשנתיים הבאות, זה היה ממשרד החקלאות, אמרו את זה מפורש, בשנתיים הבאות אין מה לדאוג, יהיו מי שתייה למדינת ישראל. כן, זה אמר נציב המים, אורי שני, מהפקולטה שלי ומחלקה לקרקע ומים אצלנו. הוא אמר את זה בשביל הציבור הרחב. היו בירדן, למשל, באמן פותחים מים פעם בשבוע, והיה חשש, היינו על הסף. בשיא המשבר היו 7 שנים רצופות של בצורת, ולפני שהיו מפעלי התפלה היינו בחשש מאוד מאוד גדול שיסגרו את הברזים. כל עוד לא סגרו את הברזים, התושבים במדינה לא הבינו שיש בעיה של מים, אפילו שמי שהתקלפה כל פעם בטלוויזיה וישראל התייבשה וכך הלאה. כן, בבקשה. עכשיו, אתה קלטת... אחרונה? אני בתור מנחה עכשיו, אני רואה שאנשים פה... אתה צריך לשאול עוד אנשים שרוצים פשוט לשאול שאלות.
רגע, שנייה. כן. שתי שאלות קצרות. אתה כללת את אנרגיית השמש באנרגיות מתחדשות. נכון. היא כל הזמן קיימת, אנחנו משתמשים בה והיא לא, היא מתחדשת. היא לא, זה לא בעיה. אוקיי, בסדר. והדבר השלישי זה פשוט האסון של ולדז. אז היה מצוין שם 11,000,000,000 גלונים, זה 11 מיליארד. יכול להיות. מה כתוב שם, אני כבר לא זוכר. 11,000,000,000 גלונים. אולי, מחלית אחת, זה לא... 11,000,000,000 כתוב לי, זה מחלית אחת. לקחתי את זה מאיפשהו, לא המצאתי. אין מחליות של 11 מיליארד. 11,000,000,000. בסדר, אוקיי, אוקיי. תודה. כן, בבקשה. רציתי קודם כל להודות לך על ההרצאה המלמדת והירוקה. ומה שאמרת, שהיחסים של החקלאות הם נעשה דו פרצופים. מצד אחד, אנחנו נהנים מהתרומה של הנוף ומגרשי המשחקים. מצד השני, יש לנו את חומרי ההדברה. השאלה, מה הנטו? מה הרווח שלנו? אוקיי, אוקיי, שאלה טובה. אנחנו, היו עבודות על זה, אני לא אכנס. חקלאות תורמת הרבה לסביבה. חוץ מנוף, היא גם קולטת את המים המושבים, היא קולטת CO2 מהצמחייה, קולטת CO2 מהאוויר. יש לחקלאות הרבה תפקידים. יש שני חבר'ה, חיים, דוקטור חיים צבן, ופרופסור יוריק אבני מלך שהוא מהטכניון, הם עשו עבודה שהם עמדו באלף, אפשר להתווכח על העומדנים האלה, הם עמדו את ההשפעות החיצוניות החיוביות והשליליות של החקלאות, והנטו יוצא לטובת ההשפעות החיוביות, $73 לדונם, זה בערך 280 בשער הדולר שהיה אז שקל לדונם, אז יש כאלה אומרים שהם הגזימו, אז גם חצי זה די הרבה, זאת אומרת, החקלאות תורמת לסביבה, נאמר, 140 שקל לדונם ולא מקבלת גרוש. כשמסבסדים קצת את המים לחקלאים, ויש על זה כותרות בעיתונים, כולם כועסים, אבל על התרומה החיצונית החיובית של החקלאות, ביטחון, זה תרומה עצומה, כי בלי, כשהוא הזכיר את ועדת המים, שעמדתי בראשה, החקלאים תמיד היו מגיעים אלינו עם מפות, והיו אומרים, אם תעלו את מחיר המים, כל השטחים האלה יהיו עם נקודות צהובות, שפירושו רואים בדואים. ואנה אנחנו באים. אז לכן יש לחקלאות תרומות הרבה יותר גדולות מהעלויות. אם ידעו לפצות את החקלאים, תמורת זה אז הם ידעו לשמור על הדבר הזה לטובת כל עם ישראל. זהו? עוד שאלה, סליחה, עוד אחת? כן. טיפה, מי ש... כן, בבקשה. אני רציתי להדגיש שוב את העניין שאתה אמרת אותו, התיאוריה המלטוזיאנית התקיפה כל זמן שלא יהיה ביקורת על גידול האוכלוסייה. נדמה לי שלא הודגש מספיק שמאמץ הרבה יותר גדול, והייתי אומר מבחינה פוליטית, דתית, כל מיני סיבות, התחמקות מלהתמודד עם הבעיה הזאת בהרבה מאוד מדינות באפריקה, למשל שטחי ה... גידול מזון הם מוגבלים, האוכלוסייה מתרבה, מכפילה את עצמה כל 30 שנה, כבר רואים את זה בכמה מדינות, והטכנולוגיה לא יכולה לייצר יש מאין, יותר זול לנסות לשכנע בני אדם להתרבות קצת פחות. כן, אז תראה, אז במדינות המערב זה קורה, ובמדינות אומרים שזה הולך עם השכלה, ככל שההשכלה יותר גבוהה, בעיקר השכלת נשים, הילודה יותר נמוכה. במדינות המתפתחות, שיש צמיחה כלכלית והשכלה עולה, זה גם האופטימים אומרים, זה יצמצם את הילודה. נגיע לתשעה מיליארד נניח ב-2050, ואני מקווה שנעצור שם, ולא... אני כבר לא. אוקיי, תודה רבה.